קצת הסברים, מה זה משמש, איך מנגנים עם זה, ממה זה בנוי. אולי עוד אנשים ירצו ללמוד על זה ולהצטרף. משהו מיוחד בכלי הזה, ששמו טרומבון, על שם הטרמולו. טרמולו זה נקרא צליל רועד. בשונה מאורגן למשל, פסנתר, שבפסנתר יש לך את כל התווים מוכנים. אתה לוחץ פה, יש לך את הצליל הזה, הצליל הבא אחריו, אתה לוחץ בכלי הבא אחריו. פה, בין צליל למשנהו, אני יכול לעשות את כל הדרך. אם בפסנתר זה יישמע כך, אז בטרומבון זה יישמע, אני אוכל לעשות ככה, בצורה של גליסנדו זה נקרא. כמו בכינור, בכל כלי הקשת, שהצלילים הם לא מחולקים בדווקא. ואיך מוצאים את הצליל? את הצלילים מוצאים על ידי קיבוץ של השפתיים והצמדת הפייה לפה. כמו תקיעת שופר. כמו תקיעת שופר, רק בצורה משוחררת יותר, כיוון שהפייה היא גדולה יותר. מה שאני יכול לעשות עם הטרומבון ללא הסלייד, כשהוא סגור. מה גורם לשינוי הצליל? קיבוץ של השפתיים. יותר, הצליל יעלה גבוה יותר. שחרור שלהם, יוריד הצליל למקום נמוך יותר. ובאמת, החצוצרות, נגיד, החצוצרות המקראיות שהיו בבית המקדש, לפחות איך שמציירים אותם בציורים, זה היה חצוצרה קבועה, לא היה אפשר להזיז אותה על ידי סלייד ולא על ידי כפתורים, שסתומים, כמו שהסברנו בווידאו, של החצוצרה או הבריטון, אז היו יכולים לעשות את הצלילים האלה בלבד, כמו שאפשר לשמוע בצבא. עכשיו, עם הצלילים האלה לבד, אני לא יוכל לנגן ניגון. כי המרווח שלהם גדול מדי. פא, פא, פא. אני לא יכול לנגן ניגון כזה. פא, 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 פא. אני רוצה לנגן גם צלילים שבעיניים. פא, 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 פא. פה נכנס הסלייד. הסלייד הוא בעצם מעריך את הטרומבון במקום להחזיק חצוצרות ארוכות כאלה בגדלים שונים שזה יהיה פא, ואז חצוצה ארוכה יותר פא וכולו, כמו הכלי הזה למשל. זה חליל פן. לכל צליל יש לו צינור מיוחד. הצלילים הנמוכים יותר, יש להם צינור ארוך. וככל שהצליל עולה, הצינור שלו יותר קצר. אבל בשביל לנגן נגינה רציפה, אני לא יכול להחליף חצוצרות בצורה כזו, אז אני פשוט מעריך את החצוצרה ועושה אותה ארוכה יותר וארוכה יותר, וככל שהיא תהיה יותר ארוכה, הצליל שלה יהיה יותר נמוך. אז הנה, אם אני מתחיל מהמקום הזה, למשל, חזרתי שוב מפה עד שהגעתי שוב לצליל הנמוך יותר שניגנתי קודם כשהוא היה סגור. ומה שהסלייד מיוחד, שלא כמו בחצוצה שהסתומים הם קבועים, פא פא פא, אני יכול לנגן, כמו שאמרנו בהתחלה, את הצלילי ביניים, וכולו, וזה מה שהטרומבון למשל לפעמים יכול לעשות.